אז בואו נדבר רגע על אחת המערכות המדהימות ביותר, אם לא המדהימה ביותר, בגוף שלנו, מערכת העצבים. אנחנו הולכים לפרק לגורמים את רשת התקשורת הפנימית הזאת, ולהבין איך היא בעצם עובדת מהרמה הכי בסיסית שיש. בואו נתחיל עם שאלה שנראית נורא פשוטה. איך מחשבה, נגיד, אני רוצה להרים את כוס הקפה, הופכת לתנועה פיזית של היד? זה נשמע מובן מאליו, אבל מה בעצם קורה שם בפנים? איזה קסם גורם לזה לקרות? ובכן, מסתבר שהכל קשור לשפה סודית. שפה שעשויה כולה מאותות חשמליים קטנטנים שעוברים בין מיליארדי תאים. ובפירוק הקצר הזה אנחנו הולכים לפצח את הקוד של השפה הזאת. אוקיי, אז כדי להבין את השפה אנחנו קודם כל צריכים להכיר את מי שמדבר אותה, נכון? בואו נתחיל מהיסודות, מאבני הבניין הכי בסיסיות של כל הסיפור הזה. ובדיוק במרכז הבמה, באור הזרקורים, נמצאים הכוכבים הראשיים של כל ההצגה, הנוירונים. אז מה זה בעצם נוירון? הכי פשוט, זה תא העצב. זאת יחידת הלגו הכי בסיסית של מערכת העצבים. כל המהות שלו, כל מטרת הקיום שלו, היא להעביר מידע מנקודה אחת לשנייה. זהו. אוקיי, בואו נפרק את זה. תחשבו על נוירון כמו על רחוב חד סטרי של מידע. בצד אחד יש את צד הקלט, אלה הדנדריטים. הם נראים כמו ענפים של עץ, והתפקיד שלהם זה להקשיב, לקלוט אותות. הם מושכים את המידע פנימה אל גוף התא. ובצד השני יש את צד הפלט. זה האקסון. זה מין כבל ארוך כזה ששולח את האות החוצה מהתא. אז תמיד, קלט דרך הדנדריטים, פלט דרך האקסון. פשוט ופשוט גאוני. עכשיו, פה זה מתחיל להיות ממש מעניין. לא כל הנוירונים נוצרו שווים. יש להם התמחויות שונות, כמו מקצועות. יש נוירוני חישה, אלה הכתבים בשטח. הם מביאים מידע מהעולם החיצון פנימה. למשל, היי, המשטח הזה חם. אחר כך יש נוירונים מוטוריים, אלה המפקדים, ששולחים פקודות מהמוח החוצה לשרירים ואומרים להזיז את היד, והם מחברים בין כולם כמו מרכזייה ענקית, נמצאים האינטרנוירונים. הם עושים את כל עיבוד המידע באמצע. אבל רגע, הנוירונים, הכוכבים שלנו, לא יכולים לעשות את כל זה לבד. אין סיכוי. יש להם צוות תמיכה ענק. ובמוח, הצוות הזה נקרא תאי גליה. אלה באמת הגיבורים השקטים של כל הסיפור הזה. ותקשיבו לזה, זה נתון די מפוצץ. אצל הרבה בעלי חיים יש בעצם יותר תאי תמיכה מאשר נוירונים. צוות הסיוע גדול יותר מצוות הכוכבים. זה רק מראה לנו כמה התפקיד שלהם הוא קריטי, פשוט קריטי. אז בואו נפגוש כמה חברים בצוות הזה. קודם כל יש את שומרי הראש. האסטרוציטים, תחשבו עליהם כמו על הסלקטורים בכניסה למועדון הכי יוקרתי בעולם. הם יוצרים את מחסום אדם מוח ומוודאים שרק מי שצריך להיכנס, נכנס. ויש את המיקרוגליה, שהם בעצם מערכת החיסום הפרטית של המוח, כמו שומרי הבטחה קטנים שמפטרלים כל הזמן ומוכנים לחסל כל בעיה. הקבוצה הבאה בצוות התמיכה, החשמלאים, או המבודדים. התאים האלה יוצרים ציפוי שומני שנקרא מיאלין שעוטף את האקסונים. אתם זוכרים? כבלי הפלט. האנלוגיה פה מושלמת. זה בדיוק כמו הבידוד מפלסטיק על כבל חשמל. זה מונע מהאות לזלוג החוצה ומאפשר לו לטוס במהירויות אדירות. אז מה ההבדל בין שני סוגי המבודדים האלה? זה די פשוט האמת. הכל עניין של מיקום, מיקום, מיקום. האוליגודנדרוציטים עושים את העבודה שלהם במערכת העצבים המרכזית, כלומר במוח ובחוט השדרה, מרכז הבקרה הראשי. לעומתם, תאי שוון אחראים על כל החיווט במערכת העצבים ההיקפית, בעצם כל עצב אחר שיוצא לשאר הגוף. טוב, אז הכרנו את החומרה, נכון? את הנוירונים ואת תאי הגליה. עכשיו הגיע הזמן לעבור לתוכנה, לשפה עצמה שהם מדברים. איך המידע הזה בעצם עובר? הכל קשור לחשמל, או בשפה המקצועית, לפוטנציאלים. אוקיי, אז כל נוירון כשהוא סתם יושב שם ומחכה שמשהו יקרה, נמצא במצב שנקרא פוטנציאל מנוחה. מה שזה אומר זה שהחלק הפנימי של התא הוא קצת יותר שלילי מהסביבה החיצונית שלו. הדרך הכי טובה לחשוב על זה היא כמו על סוללה קטנטנת תאונה, מלאה באנרגיה פוטנציאלית שרק מחכה לרגע לפעול. עכשיו, כשמגיע גירוי קטן, הוא יוצר שינוי קטן וזמני במתח הזה. לזה קוראים פוטנציאל מדורג. זה עדיין לא המסר המלא, זה יותר כמו לחישה או דחיפה קטנה. וככל שהדחיפה חזקה יותר, ככה השינוי במתח גדול יותר, אבל זה עדיין משהו מקומי מאוד, שדורך מהר. והדחיפות הקטנות האלה יכולות ללכת לשני כיוונים. אם הדחיפה גורמת לפנים התא להיות פחות שלילי, כלומר מקרבת אותו לנקודת הירי, זה נקרא דפולריזציה. תחשבו על זה כעל אות קדימה, דחיפה מעוררת. אבל אם היא גורמת לתא להיות יותר שלילי, ומרחיקה אותו מנקודת הירי, זו היפרפולריזציה. זה אות מעכב,
אות של עצור או חכה רגע. וזהו, הגענו לאירוע המרכזי. מה קורה כשמספיק אותות קדימה, מספיק לחישות, מצטברות כולן ביחד, הן הופכות לצעקה. והצעקה הזאת היא פוטנציאל הפעולה. זה הסיגנל האמיתי, זה האות שנוסע למרחקים. והכל מסתכם במספר קסם אחד, מינוס 55 מיליוולט. זהו הסף. אם כל הדחיפות המעוררות הקטנות האלה מצליחות לדחוף את בית החטא עד לנקודת האל חזור הזאת, אז מתחילה תגובת שרשרת אדירה שאי אפשר לעצור. וכל הדרמה הזאת מתרחשת באלפית השנייה, זה מהר בטירוף. ברגע שחוצים את סף המינוס 55, בום, שערים נפתחים ומבול של יוני נטרן חיוביים מציף את התא, והמתח קופץ למעלה, זה שלב העלייה. מיד אחר כך השערים האלה נטרקים ושערים אחרים נפתחים כדי לשחרר יונים חיוביים החוצה ולהפיל את המתח בחזרה למטה. זה שלב הנפילה. ובסוף יש רגע קטן של התנחתה, התקופה הרפרקטורית, שבה הנוירון חייב להתאפס לפני שהוא יכול לראות שוב. והנה הדבר הכי חשוב לזכור על כל התהליך הזה. זה הכל או כלום. אין דבר כזה פוטנציאל פעולה חלש או חזק. או שהנוירון יורה במלוא העוצמה, או שהוא לא יורה בכלל. זה מתג בינארי, דולק או כבוי. אז בואו נסכם את זה. הפוטנציאלים המדורגים, הדחיפות הקטנות, הם כמו אות אנלוגי. תחשבו על דימר של אור, העוצמה שלו יכולה להשתנות. אבל פוטנציאל הפעולה הוא דיגיטלי לחלוטין. זה מתג של אור, או דולק או כבוי, 1 או 0. וזאת כל הגאונות. האות הדיגיטלי הזה יכול לעבור מרחקים עצומים לאורך האקסון בלי להיחלש לעולם, מה שמבטיח שהמסר תמיד יגיע חד וברור. מה שמשאיר אותנו עם חידה אחרונה ומאוד מעניינת. אם כל האותות, כל הצעקות, הן בדיוק באותה עוצמה, איך המוח יודע להבדיל בין מגע עדין ללחיצה חזקה? אם הווליום תמיד זהה, איך הוא מבין את העוצמה? ובכן, התשובה לא נמצאת בגודל של האות, אלא בתדירות שלו. אבל זה כבר סיפור לפעם אחרת.